על הטענות נגד הרב קוק, שהוא חידוש. אבל, אם כן אומר רבינו הרב סודה, שלושה דברים. הדברים של הרב קוק הם לא חידוש, הם דברים ישנים שנשכחו והוחזרו. שתיים, האישיות של הרב קוק הוא חידוש. היא חידוש שהוא כולל בתוכו הרבה מאוד מעלות עליונות. זה דיברנו בפעם הקודמת. דבר שלישי, שהוא כן חידוש, הוא משונה הדור הזה. הדור הזה של בניין הארץ, של שיבת ציון, הוא לא אומר מדינה, כי זה תפרש פא, הוא דור משונה, הוא דור מיוחד שלא היה הרבה זמן. מה מיוחד בדור הזה? שייכות לענייני הכלל. עד כה הייתה התעניינות, המסירות לפרט, קדושת הפרט, עבודת השם של הפרט, דאגה גשמית לפרט, ועכשיו לכלל. הדור נמשך ומתעניין בענייני הכלל. מה זה ענייני הכלל? בניין הארץ, יישוב הארץ, וכולו, אחדות האומה, התחברות, התקשרות. ולמה בגלות לא? כי לא הגיע הזמן. כל עניין, יש לו זמן. ספר אבן שלמה, פרק י' א', פסקה א', כל דור יש לו זכויות, יש לו קיצין, יש לו דברים שהוא צריך לעשות, יש לו משימות שלא היו לדור אחר. ועל פי זה כמובן, דור דור ודורשיו, דור דור וחכמיו. וקדוש ברוך הוא קורא הדורות מראש, הוא מסדר בכל ראש דור תפקידו וכו'. אם כן, יוצא שמה שעושה הדור הזה זה חידוש ולא חידוש, זה נראה חידוש. מה, זה הפעם הראשונה שיש ענייני הכלל? מה? לא היה כלל במשך 1,000 שנה פה? יותר? לא היה יישוב הארץ? לא היה בניין הארץ? היה. אבל זה נשכח בגלות. ועכשיו זה חוזר. אין בזה חידוש עצמי. הוא אמר קודם, חידוש כאמור מה שנראה חידוש ומשונה. הדור הזה נראה חידוש ומשונה, אבל באמת הוא לא. כי תמיד היה. אלא גילוי אמיתות פשוטות ויסודיות לפי ערך גודל הדור. זה הביטוי של הרמח"ל בהתחלת מסילת ישרים,
לא באתי לומר דברים חדשים שלא ידעו, אלא דברים פשוטים ונשכחים. כמובן, מה שהם נשכחים, אומר מסילת ישרים, יש לו ביקורת שנשכחים, אבל פה אין ביקורת. היינו בגלות. ולכן, כן, עוד חידוש כביכול, מצוות המתקיימות בארץ ולא בחוץ לארץ. מה זה חידוש שמקיימים מצוות שמיטה? שמקיימים תרומות ומעשרות? זה נראה חידוש. זה לא חידוש. תמיד זה היה קיים, אבל לא היינו פה. מצוות לא דבר. אלא, זה בזמנים, ולא בזמנים אחרים. כמו, התגלות ספר הזוהר, שיש לפעמים בזוהר, הדרכות וסברות שלא היו קודם. חידוש? לא. לא הגיע הזמן. לא הגיע הזמן, התגלות ספר הזוהר. שיש שם סברות עמוקות מאוד וגם הדרכות. לא פסקים אחרים. אלא הדרכות מוסריות. רוחניות, לא הגיע הזמן. מה שגדולי עולם לא עסקו לפני כן בעניינים שהרב קוק עסק, זה לא בגלל שהוא גדול מהם, ודאי לא גדול מהם, אלא לא הגיע הזמן. עכשיו הגיע הזמן. אז הוא עסק בזה. זה לא חידוש? חוץ מי כמובן, ענקי עולם. ענקי עולם ידעו. בוודאי שיערו ושיערו אבותינו גאוני עולם מוסדי דור. וידעו, והכירו, והרגישו ברוח קודשם את הצדדים הנוראים של השפלות והכלכלה הרעה והמרירות שבדרה בטרה באחרית הימים, ואת הצדדים הנפלאים של הרוממות ותיקון הטוב והנועם שבו ואת כל ערכו המיוחד המקיף והכולל המורם ונישא. כמבואר בדברים הקדושים. וממש אנחנו אומרים שהחכמים לא עסקו בזה כי לא הגיע הזמן, זה לא נאמר על יחידי יחידים. גאוני עולם ידעו היטב שבדורות האחרונים יהיו דברים נוראים ודברים מופלאים. מה זה דברים נוראים? השואה. מה זה דברים מופלאים? הקמת המדינה, מלחמת ישראל. מה זה דברים נוראים? התבוללות שאי אפשר לתאר. ראיתי עכשיו, כל דקה מתבולל יהודי אחד. כלומר, כל יום 1,500. כל חודש 45,000. כל שנה 1,500 כפול 365, חצי מיליון. חצי מיליון מתבוללים כל שנה. כל שנתיים מיליון. כל 12 שנה 6 מיליון. זה נורא. אי אפשר לתאר, כמובן לא בארץ. בגלות. והארץ זה בודדים שמתבוללים. נערות מסכנות, מתחתנות עם ערבים, אז כמה יש?
גם זה נורא ביום, גם אחת. אבל זה לא חצי מיליון לשנה. נורא, נורא. ומצד שני, דברים נפלאים. התורה שחוזרת לארץ ישראל, אף פעם לא למדו תורה כל כך הרבה אנשים. לא ברוסיה, לא בפולניה, לא במרוקו, לא בתוניס, אף פעם. אף פעם לא היו כל כך הרבה תלמידי חכמים אדירים. וגם תלמידי חכמים לא אדירים. זה אי אפשר לתאר דבר כזה. סיפרתי, הרב מרדכי פירון, היה רב ראשי לצה"ל הראשון, עלה לארץ בגיל 16, בשנת תש, היו בארץ 3 ישיבות, בכל ישיבה 20 תלמידים. זהו. זה מה שהיה פה. לא יאמן. ועכשיו, 60 תלמידים יש בישיבה אחת. יש מלא ישיבות. יש חשבון, אני לא זוכר את החשבון, גם יש תלמידי ישיבות בארץ. 100,000. מלא. דברים נפלאים, וגם דברים עמוקים שלומדים. הם ידעו. איך ידעו? ברוח קודשם. ברוח קודשם ידעו את הדברים האלה. וגם עסקו בהם. נתנו לנו הדרכות בשביל אז. אבל סתם ככה לא עסקו בזה. כל גדולי המקובלים, כמו שהזכרנו על לשם שבו והחלמה הרב אלישיב, כולם ללא יוצא מן הכלל עלו לארץ. אבל יש מקובלים שלא עלו. מכאן אתה למד שהם לא גדולי המקובלים. אנחנו לא קטנים ולא גדולים ולא בינוניים. אנחנו לא יודעים להבדיל ביניהם. אבל ככה מציאות. גדולי המקובלים לא חשבו שנייה אחת. ככה גם כותב הרב מרדכי עטיה בהקדמתו להוצאה מהדורתו של ספר פרדס רימונים לרמק. שגדולי המקובלים, ברור להם כשמש בצהריים שצר לעלות אותה. כל הדורות. לא רק בדור הזה. ולכן, הדור הזה הוא דור חדש. אז אומרים דברים חדשים, שהם לא חדשים, שהם תמיד היו. אבל לא נאמרו, כי זה היה דור עם תפקידים אחרים, בעיות אחרות, ניסיונות אחרים, הצלחות אחרות, קיצים. כל דור יש לו קיצים. כלומר, משימה שמוטלת על הדור. איך אפשר לדעת? דור דור ודור שב, דור דור וחכמה. אמר רבי מנשה מאיליה, תלמידו חברו של הגאון מווילנה, בעל ספר אלפי מנשה, אני רואה נשמות, של עקבתא דמשיחא. לכן הקדוש ברוך הוא שלח את הגאון מווילנה. בשביל נשמות כאלה. בזה הוא סיים את הנושא של החידוש. המקשן מקשה עליו עוד קושה. פוק חזה מה אמה דבר. צא וראה מה העם נוהג. כשיש סוגיה שלא ניתנת להכרעה, מה העם עושה? מה עושים עם הסכין של קורבן הפסח שיכול להיות
בשבת, שכחו. קידשו על פי החודש. יכול להיות שאין במשך 100-200 שנה. לא ידעו. פוק חזה, מה היה מהדבר? השחילו בצמר של הכרס. ראו מעשה, נזכרו הלכה. אתה רואה? פוק חזה, מה היה מהדבר? לא נגד הלכה. איפה שההלכה רופפת, לא מצליחים להכריע. פוק חזה, מה היה מהדבר? אמה? לא עוסק בשיבת ציון ובבניין הארץ. בשנת תפרש פה, א', נכון? כמה היו פה בתפרש פה, א', אלפים. זה, הוכחה. יש רבנים בעד, יש רבנים נגד, והעם לא עולה. אגב, היום זה מתהפך, כי רוב עם ישראל פה. אבל לא משנה. אז הוא אומר, פוק חזה, מהי עם הדבר? זה בהלכה שכיחה. בואו ראה מה העם נוהג. מנהג. אבל הלכה נדירה. שזה כמעט לא קורה אף פעם. אין בזה מנהג. מנהג זה הרבה אנשים. מה נהגו עם החשמל בזמן הרמב״ם? לא נהגו כלום. לא היה חשמל. וגם בהתחלה גילו את הטלפון. אי אפשר לומר מה עם הדבר. היה טלפון אחד בכל העיר. אבל זה לא מנהג. זה אפילו בהלכות מפורטות של איסור והיתר. קל וחומר בחיי הכלל כולו. מה פירוש פוק חזה מהי עם הדבר? אתה מדמה מהי עם הדבר בגלות ומהי עם הדבר היום? שיש התעוררות של שיבת ציון ושל בניין הארץ וזה עולה בידם? אתה יודע, הייתה בכלל מציאות כזאת. לא פרט קטן של איזה מזלג. מה זה עם הדבר בזה? לא היה? אתה רואה שריבונו של עולם הוא מגלגל את המאורעות והתעוררות בכל עם ישראל, שיבת ציון ועניין, זה לא אותה מציאות. זה לא אותה מציאות פנימית, נפשית של אנשים. או גם בכיוון שלילי. פוק חזה מהי עם הדבר? פעם היה אחד, כופר, זרקו אותו. אז אתה רוצה לזרוק עכשיו כמה מיליונים? היה פעם כופר אחד, עכשיו יש מיליונים. זה לא אותה מציאות, נו באמת. כן. נכון. נכון. מה שהעם רוצה, זה מגלה מה שהשם רוצה. אבל מה זה קשור? פוק חזה מהי עם הדבר? פוק חזה מהי עם הדבר? בדוק מה המנהג. אבל בדבר חדש אין מנהג. אלא אתה יכול לומר, בדבר חדש, כל המון ככל שדי. נכון. אבל יש אנשים שלא רוצים שיבת ציון בניין הארץ. לא הספיקו לרסות. לא הספיקו לדעת. הם לא יודעים מה זה. צריכים ללמוד, צריכים להתרגל. זה לוקח הרבה זמן. עוד הטענה האחרונה להיום. אחרי רבים להטות. רוב הרבנים לא מסכימים עם הרב קוק. סוגריים.
זה נכון שרוב הרבנים לא הסכימו איתו, אבל זה גם נכון שרוב הרבנים לא היו נגדו. איך זה? מיעוט בעד, עוד לפני הרב קוק, שיבת ציון, מיעוט נגד, רוב דומם. אז אם אתה אומר שהרוב הוא לא ציוני, זה נכון. אם אתה אומר שהרוב אנטי-ציוני, זה לא נכון. הרוב דומם. אבל נגיד, אחרי רבים להטות, אבל אחרי רבים להטות, ידוע, היי כללה, זה רק כשעמדו זה נגד זה, ונסו ונתנו זה עם זה, וביררו את דעותיהם זה לזה. מה שנקרא, רובו מתוך כולו. יושבים 70 רבנים בסנהדרין, או 71, כולם שומעים דברי כולם, כולם מתווכחים כולם על כולם, תמו כל הוויכוחים, כל הטענות, כל הקושיות, כל התירוצים, הכל נאמר, אז מצביעים. אבל אם אני הולך, שואל, כבוד הרב, מה כבוד הרב אומר בנושא הזה? כן. לא? לא? כן. כן? לא? לא? 40 נגד 30, זה לא הרוב שהתורה דיברה. למה? כי אולי, אם ה-40 היו שומעים את ה-30, היו משתכנעים. הם לא שמעו. הם לא יודעים מה הטיעונים שלהם. ואותו דבר פה, הוא אומר, יכול להיות, שאם הם היו שומעים את דברי הרב קוק, הם היו משתכנעים על ידי הרב קוק, אבל הם לא שמעו, הם לא קראו, הם לא קראו ספר אורות, וגם אם היו קוראים, לא בטוח שהם מבינים, זה עמל עצום. יתר על כן, יכול להיות שהם היו לומדים ספר אורות או ספרים אחרים, לא שהיו משתכנעים, אלא היו רואים שהם חילוקי דעות, שהם חושבים אותו דבר כשהרב קוק חושב. אבל יש תמיד אנשים מטשטשים, מבלבלים, לא הבינו מה שהרב קוק אומר. ואחרי שהבינו, זה לא שהשתחזרו. זה מה שהוא אומר. וגם אנחנו חושבים ככה. על כל פנים, אין פה רובו מתוך כולו. זה לא אחרי רבים להטות. הם לא ראו את דבריהם. ומלבד זה, איזה אחרי רבים יש כאן? איפה הוא הרוב? כבר אמרתי לכבודו, זה גוזמה. בכל הארצות, ברוסיה, בפולין, כל מיני מקומות, אנשים, גלוי וברור ומוחלט שרובה דורובה של תלמידי חכמים ויראי השם, נוערים אחריו באמת. אבל היום לא אומרים ככה. זה הפעם הראשונה שיש סילוף למפרע של ההיסטוריה? מסלפים עובדות. כמו שלהבדיל, ערבים מסלפים עובדות. אתה שואל ערבים, מתי הגעתם לפה? From time I memorial. מאז מקדם. לא נכון. לא היו פה ערבים. שקרנים. הבריטים רצו למצוא חן, סגרו לנו את הגבולות, פתרו להם את הגבולות. ונוסף לכם, ערבים תמיד נדדו, אין להם פרנסה. איפה שיש יהוד, יש פרנסה. באים. חוקרת אחת, ג'ואן,
פיטרס, אמריקאית, שמאלנית. בא לארץ לעשות מחקר על מחנות פליטים, ערבים, מסכנים, בלה בלה בלה. ראתה שיש הגדרה שונה של פליטים ערבים ופליטים בכל העולם. פליטים בכל העולם שהוצאו ממקום שגרו פה 100 שנה. פליטים ערבים, שנה. מה הולך פה? שנתיים קודם 48. בדקה, ארכיונים, חפרה. הם הגיעו לפני 48. הייתה עוד אחת, השם פרחתי. גם עיתון אנטי-ישראלי, אישה מאוד משכילה, אנטי-ישראלי. בא לארץ לדבר, עושים פה בישיבה, אז קנו, איך זה נקרא שם, ברוב הנוצרי, מה? נור דוד, לקחו, גנבו, בא לפה. התחילה לחקור, התחילה לכתוב מאמרים לעיתון בעדינו. נגד הערבים. היא ראתה את המציאות. נגד העיתון, עיתון שמאלני, נגד, נגד, נגד. יום אחד פגשתי אותה בכותל, עם שיער רטוב. היא אומרת לי, התגיירתי. היא גרה בשילו, כתבה ספר באנגלית על כל הסיפור הזה. לא קראתי. זה עינוי נפש לקרוא באנגלית. הקיצור, רק השם שכחתי. מה? חנה. אן ג'ונסון. אן ג'ונסון התגיירה. חנה ג'ונסון. חנה. אן. בסדר. שקרנים. אומרים מלחמת השחרור. היהודים עשו בערבים ג'נוסייד, כן, ג'נוסייד. היו ערבים מסכנים, ישבו בשקט והתנפלו עליהם ורצו אותם. וחשבו שפלשו צבאות מכל המדינות מסביב. לא. פרופגנדה ישראלית. אז כמו שהגויים מסלפים את ההיסטוריה, להבדיל, גם יהודים נראה שמיים. מסלפים את העובדות. מה נעשה? יש איזה בן דוד, למד בישיבת מיר. יום אחד הוא בא לירושלים, אז הוא בא לבקר אותי בישיבת מרכז הרב, ולא מאוחר, ישן אצלי בחדר. בבוקר הוא אומר, אתה יודע מה גיליתי? בישיבת מרכז הרב לומדים תורה. אמרתי, מה החידוש? כן, ראיתי, עד 2 בלילה, 1 בלילה, מלא אנשים באולם, וכבר 5 בבוקר מלא אנשים. נו, מה? לא, אצלנו בישיבה, אומרים שבישיבת מרכז הרב לא לומדים תורה, עוסקים כל היום בציונות. כל היום עוסקים בציונות. ופתאום הוא גילה שלומדים תורה. חידוש מעניין. כזה, ניפחו לו את הראש. פעם יש הרב בורשטיין. ביקשו באיזה בית יעקב, יבוא לתת שיעור. בבקשה. על עניינים רפואיים, לא יודע. בא. אמרו לו, אבל אתה בא עם כיפה שחורה. אמר לו, זה כיפה סרוגה, אני בא עם הכיפה שלי. אתה בא עם כיפה שחורה, סרוגה, אתה לא בא. אני לא בא. אמרו לו, אמר להם, מי זה הרב שלכם? הרב שח. שאלו את הרב שח. אמר הרב שח, שטויות, יבוא איזה כיפה שהוא רוצה. נו, אז אני יכול לבוא? לא. הוא לא מבין בחינוך. אבל מה אכפת לכם איזה כיפה אני בא?
אנחנו מלמדים יומם ולילה, שאצלכם אין תלמידי חכמים, אפילו אחד. יבוא אחד, יהרוס את כל החינוך. אין תלמידי חכמים. יום אחד נסעתי באוטובוס. חרדי יושב לידי, קורא ספר. זה ספר שאני כתבתי. הוא אמר לי, תראה איזה ספר. זה ספר רציני. לא, שכותבים אצלנו, לא כמו אצלכם. לא אמרתי כלום. כמו אצלכם. יש ספרים שלי, כדי לא לחסום אותם אצל חרדים, הורידו את העטיפה, את הדף הראשון, וככה זה עבר. הרי זה לא היה עובר בגלל השם וזה. פעם הייתי, היה עיתון אוצרות ירושלים של נטורי קרתא. ראיתי, מעניין. עשיתי מינוי, הייתי מקבל כל חודש. יום אחד הוא כותב לי, האורך, לא יודע מה, אולי אני מוכן לכתוב מאמר. שלחתי מאמר, לא. זה מאמר הלכתי, אסור. רק האדמור. בסדר. כתבתי מאמר למדני. ציטטתי את הרב קוק, רק לא שמו לב. כתבתי, כתוב בעינייה. וככה הייתי דברים, מכניס דברים. יום אחד גילו מי אני, כי מצאו את החוברת שלא יעלו כחומה, עם השם שלי. כמובן, הפסיקו לבקש וכעסו עליי, ואמרו לו, איך אני אומר דברים אחרים מאדמור מסתמה, שהקים הרבה תלמודי תורה. זה נכון, שהתורה באמריקה עומדת על סתמה. שני חבד, הראשון סתמה. זה נכון, אבל מה זה קשור? זה הוכחה? אביי מקשה על רבה? לא אביי אוהב רבה. המורה קטן מקשה על תנא גדול. איך אתה מקשה על תנא גדול? הוא הקים תלמודי תורה. זה טיעון. בקיצור, יש דיסאינפורמציה מכוונת. כל מיני שקרים וכו'. זה מאוד מביך אותם. פעם הייתי מדבר ברדיו קול חי. חרדי, רדיו חרדי. פעם בשבוע. הם אמרו, אם אני ממשיך לדבר, אז הם מפסיקים לפרסם שם. פרסום. הכל נופל. אמר לי חבר שלי, אני המפרסם הראשי שם. אם הם מפסיקים, גם אני מפסיק. גם אני לא מריבות. יצאתי. זה הפריע להם. כי רואים שיש אדם לא חרדי, הוא יודע תורה. נוסף לכך. זה הם לא ידעו. שבהתחלה הייתי בא לאולפן, ולא לי כוח לבוא לאולפן. אמרתי, אני מפסיק. או שאני משדר מן הבית, או שאני לא משדר. אז אל תשדר, אני לא משדר, בסוף היום טוב תשדר מן הבית. קנו לי טלפון עם אוזניות, הייתי משדר מן הבית. היו שואלים אותי שאלה הלכתית, והייתי אומר, כן, כן, כמו שכתוב בשו"ת איגרות משה, חלק ג' וזה, הוא אומר בעל פה, על פה. איגרות משה, קורא, זה כתוב וזה. כן, אני חושב, תוך כדי, אני מושך קצת את הזמן, מחפש, כן, כתוב שם בתרומת הדשא, תשובה מנדלת, נדמה לי, וזה גאון, אי אפשר לתאר, יודע בעל פה, וכל הכיוונים, זה לא יכול להיות. פתרון, אולי ישדר יותר. טוב, אז עושים דיסאינפורמציה לדבר הזה. לכן, זה לא נכון. וכבר אמרתי, אפשר להסתכל בספר, איגרות לראייה, איגרות שכתבו לרב, מהסגנון של האיגרות, כשכתבו גדולי עולם, רואים כמה הם יריצו אותו, וכיבדו אותו, וידעו גדלותו. זה לא אומר כל דבר, הסכימו, לא הסכימו, אבל גם הסכימו, לא הסכימו כל פרט ופרט. פה נדברים על דברים הגדולים,
שיבת ציון, בניין הארץ וכו' וכו', זה לא נכון. נוסף לכך, הוא מביא עוד נימוק. כן? נכון. לא, זה לא אסיפת רבנים כדי לשכנע, זה כדי לעורר את העם. אבל זה יהיה, זה לא מעוררים את העם, חוזרים על אותם הדברים, איך הוא אומר? זה מגביר את האטמוספירה הרבנית החנקית. הלאה, טיעון אחרון. ובכלל, גם כל אלה בעלי הדעות האחרות, האם הם כולם השקיעו כל כך כוח ומוח כמו, והרבו והמיקו כל כך בעסק פניות תורתנו הקדושה, ובבירורי וגילויי אמונותיה ודעותיה והלכות ציבור המחשבות ודרכי עבודה ופעולה וכו' וכו'. הם לא התעמקו בנושאים האלה. והוא התעמק הרבה. יש רוב מניין, יש רוב חוכמה. אדם אחד, חכם, שוקל יותר מ-100 לא חכמים. אמרתי בשם הרמב"ן, הרב היגאון, יותר מ-60 ריבו בורים, ככת עולי מצרים. יכול להיות גם בתחום מסוים. הלכה כשמואל בזה, כרב בזה, כרבי עקיבא בזה, כרבי מאיר בזה, הרב הזה קו ונקי, הרב הזה קו, הרב הזה ככה. והוא יתעמק בנושא הזה שעות, ימים, חודשים, בענייני פנימיות התורה וכלל ישראל. מישהו יתעמק כמותו? איפה ספרים? איפה ספר אורות רזרבי אחר? אין, לא יתעמקו. יום אחד הייתי, נתתי שיעור, אנשים אמרו לי, החזון איש, החזון איש. אמרתי, החזון איש, לא יתעמק בעניינים האלה. טוב, אני יוצא החוצה, דוחפים אותי. מדבר איתו. עזבו, תדוח בזה. מול אחד רב חרדי. אתה אמרת שהחזון איש יתעמק בזה? לא יתעמק בזה? אמרתי, כן. הוא אומר, אתה יודע, קראתי דברים שלו. הוא אומר, אתה לא מודה שהוא היה תלמיד חכם גדול? היה תלמיד חכם ענק. אז איך יכול להיות שתלמיד חכם ענק לא יתעמק בזה? אמרתי, אני לא יודע, עובדה. אמר, זה לא יכול להיות. אמרתי, תראה, לגבי הרב שך, אני יודע שהוא לא יתעמק. אמרתי לו, אתה יודע? שלמדתי, תלמיד שלו. אמרתי לו, אתה לא מודה שהוא תלמיד חכם גדול ענק? אמרתי, ודאי. אז אם תלמיד חכם גדול ענק, איך יכול להיות שהוא לא יתעמק בזה? מה זה לא יכול להיות? עובדה. אמרתי לו, זהו, 1-0. מה, מה זה? זה טיעון? הוא לא יתעמק בזה. מה נעשה? יש לו מעלות אחרות וכישרונות אחרים, לא בזה. יש מישהו שיתעמק, כמו הרב קוק בסוגיות האלה, בפנימיות תורתנו הקדושה ובבירורי וגילויי אמונותיה ודעותיה והלכות ציבור המחשבות ודרכי עבודה והפעולה והחיים של כלל ישראל? מי כתב ספר על בניין כלל ישראל בארצו? תביאו, נשים במדף. אין אף אחד. היו גאוני עולם, ענקי עולם, לא כתבו על זה. בעל התניא כתב על הפרט, הוא לא כתב איך בונים ומה. אז תביאו, נשווה. לא, הוא היחיד שכתב איך בונים ומה, איך בונים ומה שקמה לתחייה, איך מחנכים ומה, ומה וצבא וכולו. נו, מה זה אנשים אומרים? לא צריך לצבא, השם יציל אותנו. אני באמת, איך אפשר לומר דברים כאלה? מה? משה רבינו לא שלח צבא להילחם במלאק? משה רבינו לא לחם? ציחון, אוג? אני יודע איזה מין יהושע בן נון
שבע שנות מלחמה, לא לחם. דוד המלך לא לחם, איך אומרים דברים כאלה? החושמונים לא לחמו? 10 מרידות, לא לחמו? אפילו בבבל עם הרש גלותה לחמו. נגד כל מיני פושעים ופורעים, לחמו. יהודים לא לחמו עם הפולנים, בזמן חמלניצקי, גזירות תח ותת נגד הקוזאקים, לחמו. איך אפשר לומר דברים כאלה? לא, צריך קצת להתעמק בסוגיות, ולהבין שצריך להילחם, צריך לבנות את הארץ, וצריך אהבה ואחווה, וצריך להתחבר יחד דתיים חילוניים, וכל מיני אנשים. לא למדו, לא עסקו בסוגיות האלה. למה לא עסקו? זה לא תפקידם, זה לא שליחותם, זה לא עבודתם. פעם, אחד הרמים פה, היה בחתונה חרדים. אומר רב חרדי, אמר, שצריך להיכנע לתכתיבים של הגויים, כי אסור להרגיז את הגויים. אם נרגיז את הגויים, הם יעשו לנו צרות. וברוסיה יכולנו לברוח ביערות, יש שם יערות מאות קילומטרים, ולהתחבא. פה בארץ אין יערות להתחבא, אז אסור להרגיז את הגויים. אמרו לו, אתה אומר שטויות, אף רב אצלנו לא אמר את זה, אף רב. הנה, הרב שלכם. ראש הישיבה שלכם כתב את זה. אתם לא יודעים מה הוא כתב. איך אומרים דברים כאלה? בנוסף לכך, הערבים שורפים את היער מדי פעם, שלא יהיה פה להתחבא. איך אפשר לומר דברים כאלה? בסדר. זה לא הנושא שלהם. הם גדולים, קדושים, תורים, הם נושאים אחרים. הוא היחיד שעסק בהלכות ציבור. איך בונים עם? זה מסובך, איך בונים עם? לכן, הוא מביא גם הנימוקים. שלושה. רוב. א', זה לא נכון, הרוב איתו. ב', לא ישבו יחד. ג', בנושאים האלה, הוא רוב חוכמה כמעט היחיד. והמשך, פעם הבאה.